היום נגמר בעצם עם שקיעת השמש. בדיוק. ויש הלמפה. בואי תשתפי אותנו. אנחנו הגענו במלחמה של ב-1956, מה, סיני, נכון? מלחמת סיני, כן. סיני. אז זבקו לנו על הווילות שלנו. מלחמה, לא הבנו מה אומרים. לכבות את העששיות. לכבות, לא הבנו גם. יפה. אז זה, עד שנכנס מישהו מהסוכנות והסביר, זה ככה, טוב? קיבינו, אפשר לחשוב, האויב יגיע לצרפים האלה, אבל נזהרנו, ביקשו מאיתנו, ונזהרנו. והיינו כל יום שואלים, איך, מדינת ישראל על הגובה, הכל בסדר, אין לנו הרוגים? באמת ככה שאלנו כולנו מתוך דאגה. והייתה אווירה נהדרת בין כולם. לא היה קנאה, לא היה כלום. היה פשוט כולנו אותו דבר. הכנסתי אותה לעבודה, תראי עד עכשיו פה. בקיצור, היה שוק קטן, מיועד רק לנו. אמא הייתה הולכת, זכרונה לברכה, הייתה הולכת לערוך קניות, והיא באה ופורסת את הכל, כמו שהיה במרוקו, את כל הירקות והפירות. יאללה, הוא אמר שישאל. בסימן יום השנה ה-75 להקמת בית שמש ולייסודה, אנחנו נסוגים ככה בפרק קצרצר לימי המעברה, ומי אם לא, ציפי, ציפורה שלנו, תחלוק איתנו, את ליל המעברה הראשון, אני מדגיש, הלילה הראשון, תשתפי אותנו. יורדים מהמשאית, קדימה. וואלה, ירדנו מהמשאית, גם היה קושי לרדת. וואו. החלקנו כולנו. ואת בת כמה, תזכירי לנו אז? אני הייתי בת 12. בוא נשמע. בת 12 הגענו זה לא היה צריף, זה היה פחון. זה ממש תנאים מאוד קשים. ואמרנו לאלה שהורידו אותנו, נו, ואיפה הבית שלנו? הנה, זה הבית שלכם, זה הצריף. אין בתים פה, יש רק צריפים. אבל זהו, אז נכנסנו לצריף, שבלילה שמענו היו קצת גשמים, שמענו כל הלילה את הצפצופים על הפחים, וזו הייתה חוויה. אני ראיתי את זה כחוויה. תמיד שמעתי אני התחלתי להעיר לאנשים, ישראל רק עכשיו היא קמה, מדינת ישראל, לא צריך לזה, קשה מאוד, לאט לאט, כל הדברים. ואני הייתי צריכה לעודד את אמא שלי. עכשיו הגיעו מהסוכנות, הביאו לנו זיתים שחורים בביצה קשה.